חשוב, שנזכה בעזר השם לזכות עוד הרבה סיומים, ונוכל בעזר השם להרוות נחת רוח לאבינו בוראנו יוצרנו, שכל מה שיש בעולם זה רק בזכות התורה הקדושה. ועכשיו בעזר השם, המזכה סורבים, זכו סורבים תולוי בוי. אין ספור לזכויות של הרבים בתלמוד ובמייסה, שהוא הביא לידי זה והוא מחזיק את זה, ועל כסיפיו הוא נושא את העניינים הגדולים האלה. הקדוש ברוך הוא יחזקיו ויאמציו לבריאוס ואוירך יומים ושונים והצלוחה במייסה יודוב, אויר התוירו ובירקס המצווס יחולו עליו, להמשיך להיות צינויר ועמוד להחזיק תוירו ומצוויס בבייס ישראל. והמיני כתבו ראשוני, יש אומרים, דרמו שחייב לארבות במשתי ושמחו, בידלת שבוד הראשון, דבידי מיו. ואין אגן כן צפיתות דרמו אמרו. קום וקום, יר בקצף בסידה, כדי לוטת ידיים מחמירים, וטוב לב משתי תומת. נשלם תור רחיים וחסמגילה, שבח וידוע לנוירו עלילה, יזכאין אליגמור אסקילה ויצליין עם כל מיכשל ותקולה, ברוך אדוינו אלוהילם אומיין ואומיין. כל ישראל יש להם חלק לאוילם אבו, חלק יכול להיות חלק קטן מאוד. אבל עניין מה שחזל אומרים, שמי ששוי נעלו מבטח לו אישי בן אוילם אבו, פירושו מלך חופץ חיים בלוש זה, שכל עניוני אוינג שיש שום, לא יחסר לו אלו איש כזה. עד כאן לשוינו. שמחים, יש לי קשר מיוחד עם הרב דוד אפשטר. מה הקשר שלנו? הקשר הוא תלמיד של רב נפתולי. הוא היה נפתולי פרידלר, תלמיד מובהק של רבי שניידר. אז במילא יוצא רבי שניידר הוא מבני ומתלמידי תלמידו פון חופץ חיים. תראו, ונגיע לשבוע הבא לפירים קוטל. תזכו להתחיל לקיים איש ואישי השם ללג דיסומית, עד וטויב לבישת סומית. תזכו לחיים טויב ועריכים, שמחו תמידית והשם וצרושוי. תגדלו תלמיד חכומים ביורים בישראל, תצליחו בחייכם ביחוב ושמיץ חיים, תזכו לקרב את לב ושיח צדקי לי בהתור הקדוש ובמהר ובמהר נאומה. זה הוא מחייב את זה.
בשבוע, נקיים את המשבוע, זוכים לזה, חי נצח, אין לשי הזכויות האלה. אז כל הרמלים והמשפיעים של ללמוד, זה זכויות עצומות מאוד, בעזר השם, שנזכה כל עם ישראל להיות זכים ומזעקים. כן, יהיו עושים. אוי ששולם נמרוי מובי ברחמובי אסת שמולייני ועל כל ישראל ואמריאו מיין. מזל טוב, מזל טוב! בחור שנהיה בר מצווה בוחר צריך לדעת שמתחייב בכל הלוחס לא רק בהלכות תפילין רק בכל הלוחס שבס וברוחס יהודי סיפר לי שיהודי נכנס אליו שהוא מחר זמן קרישמה איזה תיקן יכול לקבל אז הוא אמר סלרנן הלכות קרישמה דוס איזן דה תיקן. גושים מולו רוינה קוידש באימו, בהדרס קוידש נקדם את פני המנוירו התאוירו, רבון של כל פני הגוילו, רבינו הגודל מורון שר התוירי והעיר השליטה, בזכוס התוירו ולא עמדיו, היא נוצא לא אוילו. טוי ונחזיק טוי ואומרו בו לרב הגוין רב דוד אופשטטר שליטה שחלקו גודויל שחלקו גודויל בזכוס שאלפי אברכים תלמיד החכמים לא עמדים ויועידים על בוריוי כל חלקי המשנבורי וירוצן שיזכה להמשיך ביסר סייס וביסר אויז אסכול פאולוב הגדולים להגדיל תוירו אוי צ'ון עם רבויס מתוך נחס ובריאוס היפחי צדיקים הרבי סמוב מיר שורם ילוי זה היי היפחי צדיקים הרבי מרינו ורבינו מורם בעל החופץ חיים רבי סולמי הרקיים איני יודע אם אני מכיר מזכי הרבים גודל ממנו וזאת גדולו שלי אדוני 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 מים רבים! לא
יוכלו לכבות את אהבת השם, את אהבת התורה. מים הזדונים ישפכו, אבל תורתנו תתקיים לעד ולנצח. חזקו וימצאו אחי אהוביי, הלומדים המשיכו, העלו את האור, קרבו את גאולתנו, גאולת ישראל, בקרוב בקרוב. אמן ואמן. לא רק להתחזק בלימוד התורה וההלכה, אלא מסירות נפש בכל הכוחות, למעלה מדרך הטבע, לפתוח עוד ישיבה ועוד חדר. אם רוצים לעקור ולסגור ישיבה, לפתוח 100 ישיבות. אם רוצים לסגור 100 כוללים, לפתח 1,000 כוללים. מה הוא רוצה שנעשה? מה שהוא רוצה שאנחנו, שלא נעשה. וזה אומר, אל תקרא הלוכויס, הליכויס, אלא הלוכויס. הלוכה שילמד כל יום, הלוכס, כל יום את העמוד היומי, ואז מבטח שבין אוילום אבול, שניים הליכוי, אוילום לוי, מלמד את הלוכס, אז אוילום לוי, העולם זה שלו, זוכה לאוילום אבול. ויהו אבור בוסחור אל תוסיר, מי ימנו ליומי ויעבור בוסחו אל תוסיר אל תוסיר ממנו ליומי ויעבור בוסחו אל תוסיר מי ימנו ליומי אל יהיו ינובי כבר יראה באון ימיני יאמינו רחמך והשם אלוקייני, שירי עינייני ויסמח ליבייני, בסוגל נפשייני, באמס לראות את ארומס קרן התוירה, בקרן ישראל, ונזכה כולנו יחד, כאיש אחד בלב אחד, לאלס לציון ברינו, ושמחס אוילם על ראשייני, במהירו ביומייני, אומיין. עושה שלום במאימו, הוא! יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שזה היום הדגל של דרשו השם ועוזרי בקשו תונו תומי להזכנש בקדוש העליונו. איזה משמועס עצומה במעמד הזה של סיום דף היומי בהלוכה. רב חיים ולוז'ינר,
שומר את אותם יסודות של נזכדש בקדוש העליונה של תוירו, אומר רב חיים ולוז'ינר, שיוכל להזדבק באסקוי התוירו הקדושוי, בדיבורו ברצונו יסבורך, כך זוכים נזכדש בקדוש העליונו. אל פני מורון המשגיח, הגאון הצדיק, רב דון סגל שליטה. שנשאם ליבם את העניין הגודל הזה שנגיד את זה דקצור שנקרא דירשו את העניין הזה את העניין הזה לעודד ולחזק ולהאדיר את העניין של הלימוד נשתקו וזהו על מנת לדעת וממילא לקיים Ay doy tapale tu suena he ay dai dai tapale tu suena he ay tapale tu suena he ay mai mai tapale ay tapale tu suena he ay tapale tu suena he ay tapale tu suena he ay mai mai להגיע למבחן בסוף חודש. אני רואה גם בבית שלי, כל חודש מגיעים הרבה מכתבים. אם זה בהלוך, אם זה בשלט, זה כשקיע של הילדים. אני רואה את המכתבים שמגיעים בסוף חודש, עם הגרלה, בלי הגרלה, זכה, לא זכה, אבל זכו לעשות מבחנים ולהגיע לציונים מצוינים, והכל בזכות המפעל הגדול הזה. יש לי כאן מכתב מאבא שיחיה. היה קשה לו להגיע לפה, אבל הוא היה בכמה כנסים קודמים, הוא דיבר תמיד על המשנה ברורה, הוא מלמד עשרות שנים שיעור קבוע במשנה ברורה. Yeah, here's your mom.